במרחב הציבורי, למה אנחנו לא מאפשרים לאנשים שרוצים חופש, שבת והצניעות בצבא וכל המאבק הציבורי בנושא של הצניעות במרחב הציבורי, כל ההתנגדות לכל המצעדים שמנסים לעשות. למה יש לנו כזאת מלחמה כנגד הדברים הללו? לפני כן אני רוצה להסביר מה זה קדושה. אז רש"י הסביר שקדושה זה פרישה מן העריות. הרמב"ן אומר שקדושה היא קדש עצמך במותר לך. יש לנו את פירוש הראשונים שלהיות אדם קדוש זה להיות אדם נבדל, להיות אדם אלוקי. השפת אמת אומר שקדושה זה בציבור. שכן חז"ל אומרים שפרשת קדושים נאמרה בהקהל. כי עיקר הקדושה, אומר השפת אמת, זה לא מופיע לפניכם בדף, אני מקריא לכם, כי עיקר הקדושה בכלל ישראל, והם גדר עברה, ערווה כשמתייחדים כאחד. זאת אומרת, הדרך להיפגש עם קדושה זה על ידי שאנחנו מתבטלים אל הכלל. וככה הוא מסביר את דברי רבי עקיבא. אמר רבי עקיבא, ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. הכוונה היא שאפשר להגיע לקדושה רק אם אתה חי ציבור, רק אם אתה אדם כללי. והמושג הזה של כלל, של השראת שכינה שמופיעה בכלל, זה קורה רק בארץ ישראל. וכשאנחנו מגיעים לארץ ישראל, התורה מצווה אותנו כמעשה ארץ מצרים אשר יצאתם משם וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו. דווקא בהתהוות שלנו, בחזרה שלנו לארץ, בהפיכה שלנו מפרטים לגוף לאומי, כדי שתופיע בנו קדושה, כי אין קדושה ביחיד. אנחנו לא אומרים קדיש ביחיד, אנחנו לא אומרים קדושה ביחיד. קדושה זה רק במניין, קדושה זה רק בציבור, וככל שהציבור הוא יותר גדול, וככל שעם ישראל חוזר לארץ ישראל, אז מתקיים בנו הפסוק שאנחנו אומרים במנחה, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. בעצם, כשאנחנו חוזרים לארץ ישראל, אנחנו הופכים להיות ציבור, וכשאנחנו חוזרים לארץ ישראל והופכים להיות ציבור, יכולה להופיע קדושה. וכנגד הקדושה הזאת, יש עולם של פירוד ועולם של טומאה, שאנחנו צריכים להילחם נגדו. אין קדושה ביחיד. ולכן, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, כי אם אתה רוצה להיפגש עם הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה לחיות קדושה, אתה חייב להיות אדם שמקושר לציבור, שמצטער בצער הציבור, שאוהב את הציבור, שחי את הכלל. לכן זה כלל גדול בתורה. אי אפשר להרגיש מה זה תורה, ואי אפשר להרגיש מה זה קדושה, כשאתה יחיד, כשאתה פרט. לכן רק כשאדם מתחתן, אז הוא נפגש, מתחיל להיפגש עם הקדושה. הוא אומר לאישה, הרי את מקודשת לי. מתחילה קדושה, הוא יוצא מהפרטיות שלו, ומתרומם למדרגה כללית, למדרגה ציבורית. יותר מזה, זה ציבור. זה מתחיל במשפחה, אחרי זה עובר לחבורה קרובה, חברה, אומה. והחידוש שלנו כעם זה הקדושה שמופיעה בנו, הקדושה החברתית, הקדושה הציבורית. זה אדם קדוש.
היינו חושבים שאדם קדוש זה אדם שהוא מתבודד, אדם שהוא מתבדל, אדם שהוא מסתגף, אבל כל המצוות, או רוב המצוות בפרשת קדושים, הן מצוות חברתיות, מצוות שבין אדם לחברו. שם נבחנת קדושת האדם. ובמהלך החברתי הזה, שהוא פתח להשראת השכינה, כנגד המהלך הזה יש שני צדדים, שתי כוחות, שעליהם נאמר נפשו של אדם מחמדתן, גזל ועריות. אבל חז"ל מנו עוד דברים, ששלושה דברים אין אדם ניצול מהם בכל יום: הרהורי עבירה, גזל, אבק גזל, ואבק לשון הרע. האם יש קשר בין שלושת הכישלונות האלה לבין הציווי קדושים תהיו, חברה, חברה קדושה? למה שלושת הדברים האלה, שמירת הלשון, הזהירות מגזל, מפגיעה בזולת, והריות, הם נושאים שהם קשים לנו, ואנחנו צריכים להתמודד איתם? כוח הדיבור הוא בעצם כוח החיים. האדם הוא האדם המדבר. לשון הרע מציב את האדם כיחידה בפני עצמה. בדרך כלל, לשון הרע זה תוצאה של גאווה, תוצאה של פרטיות. האדם שם את עצמו במרכז. ולכן, כשאנחנו מגיעים לחברה, הרצון שלנו להתבלט, הרצון שלנו להתחבר, להתקשר, דווקא במתח החברתי שקיים, בעוצמות שיש בחברה. אנחנו יודעים שבחברה יש חיים. ככל שאתה יותר קשור לחברה, יותר קשור לציבור, יש שם יותר חיים, והרצון שלך להיכנס לחיים, הוא מושך אותך לפעמים בצורה לא נכונה. הדמיון אומר לך שהחברה צריכה להיות סביבך, ואז אתה חי. ולכן הלשון מתגלגלת, והיא הולכת לכיוון של התעצמות עצמית על חשבון פגיעה בזולת. זה לשון הרע. גזל. למה הנושא של גזל הוא כל כך קשה לנו? או יותר, ובעצם הגזל זה, הייתי אומר, איזשהו ביטוי לכל הנושאים החברתיים. יותר קשה לנו מצוות שבין אדם לחברו לבין מצוות שבין אדם למקום, כי הרצון שלנו, כשאדם חי את הפרטיות שלו, הרצון שלו לחיות, הוא בא ברובד הזה של רמיסת הזולת. אני רוצה כסף ואני רוצה לחיות. אז יש נוצר אדם המזיק. כשאדם שם את עצמו במרכז, קשה לו מאוד להתגבר על הפגיעה הכלכלית בזולת, גזל, נזיקין, מה שאנחנו עכשיו עסוקים, גניבה, גזלה. אנחנו לומדים, יש קניינים של גנב, אנחנו לפעמים אומרים מה זה קשור אלינו, אבל בכל אחד מאיתנו מסתתר גנב קטן, גזלן קטן. אנחנו לא לוקחים דברים גדולים, אבל הזהירות בממונו של הזולת היא מאוד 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 קשה לנו. היכולת שלנו לשלוט בגבולות, לא לעבור את הגבולות בין הממון שלי לבין הממון של הזולת, זה מאוד מאוד, זה ניסיון מאוד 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 גדול. קל לנו להיות ירא שמיים, להתפלל. יש בדיחה אמיתית על שמסבירה את העיקרון הזה. באיזו ישיבה אחת, אחד היה קונה לעצמו חלב, כל הזמן היה קונה לעצמו חלב, והיה כותב על זה פרטי, לא להשתמש, גזל, חשש גזל, גניבה, לא תגנוב. תמיד הוא היה פותח את זה, מכין לעצמו כוס קפה,
אחרי כמה דקות שהוא מגיע, נגמר החלב. מישהו לחש משהו על אוזנו, אמר לו, אתה רוצה שלא יגיעו לך? יגיד לך מה לכתוב. כתב, באמת, רואה שבוע, אף אחד לא נוגע בחלב שלו. הוא כתב על החלב, חלב נוכרי. כשאדם כותב חלב נוכרי, אז מה, יש חז וחלילה, אני לא נוגע, זה לא חזר. אבל לא תגנוב, לא תגזול. להיות אדם אלוקי, להיות אדם קדוש, קדושים תהיו, זה במבחן החברתי. מי נמצא במרכז? זה בעצם יש איזשהו מהפך מאוד מאוד עמוק בנפש. מי נמצא במרכז? האם אני נמצא במרכז? או קודש הבריחו? או השראת השכינה? הקדוש ברוך הוא מופיע בחברה. המבחן שלנו לקדושה זה ברגישות החברתית שהיא באה לידי ביטוי בדיבור, שמירת הלשון, היכולת להביט בעין טובה, לפרגן אחד לשני, לדבר טוב על ישראל, להיזהר בממונו של הזולת, לא לצער אותו, וקל וחומר, יותר נכון להרגיש בצערו, וקל וחומר לא לצער אותו. זה אדם קדוש. ויש את הסוגיה של עריות. גם בעריות, התופעה של חולשת העריות היא מתגברת ככל שהפרטיות מתגברת. ככל שהאדם חי יותר את תקופו ואת חושיו ואת תאוותיו, הוא מאבד את הגבולות. הוא מאבד את היכולת שלו לחיות חיי קדושה. ככל שאדם הוא יותר אלוקי, במילים אחרות יותר כללי, חלה עליו השראת השכינה, וממילא הוא לא נמצא בנתיב של תומעה. תומעה זה פרטיות. זה בא לידי ביטוי בדיבור שלילי, בפגיעה ברכושו של הזולת. והדבר השלישי, זימה, זנות. ההתגברות של היצר, של הצד הפרטי, על החשיבה הכללית, על הקדושה, על השראת השכינה. המדרש שהקראתי לפניכם מסתיים, ישלח עזרך מקודש, מקידוש מעשים שיש בידך, ומציון יסדקה, מציון מעשים שיש בידך. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לישראל בני, כשם שאני פרוש כך תהיו פרושים, כשם שאני קדוש כך תהיו קדושים. אני חשבתי אחרי ההקדמה הזאת שבעצם אולי עוד משפט, ולכן המאבק שלנו סביב הנקודות האלה, סביב הקדושה במחנה, סביב השבת, כי גם השבת וגם הצניעות הם שתיהן ביטוי לכלל. השבת היא מונעת אותנו ממעשה, ודווקא המניעה ממעשה הופכת אותנו להיות עם אחד. בשבת אנחנו כולם שווים. בשבת אין מעמדות, אין אנשים שעובדים כאן, אנשים שעובדים שם. שבת, הפלא הגדול הזה שאנחנו מנועים ממלאכה, אסור לנו לעשות מלאכה. אתה יושב בבית, אבל זה פותח את הנשמה. דווקא בשבת, המניעה מהוואטסאפים ומהמסרונים ומהמהירות והבהלה, כל אחד רץ לעבודה שלו, ומההתעסקות בכל ענייני העולם, היא פתאום פותחת אותנו, היא מאפשרת לנו להיפגש עם הנשמה. וכשהנשמה מתעוררת, אנחנו הופכים להיות עם אחד. גם הנושא של קדושת המשפחה, הצניעות והטהרה. ברגע שאנחנו נזהרים מטומאת עריות, נשמתנו מתגלה.
וכשהנשמה מתגלה, מופיעה חברה קדושה. וזה קשור לירושלים, איך שהמדרש פותח פה. כי בעצם, בתהליך שלנו, תהליך החזרה שלנו לארץ ישראל אחרי גלות, והכניסה שלנו לכיוון ירושלים אל המקדש, היא בעצם הביטוי של הרעיון הגדול של קדושים תהיו. החידוש של לבנות חברה קדושה. מניין נובעת הקדושה? הקדושה נובעת מירושלים, והיא נובעת מקידוש המעשים שלנו ומציון המעשים שלנו. הדרך הראשונה להתמודד עם האתגרים הגדולים של הדור שלנו. אנחנו מותקפים כל הזמן, אנחנו חיים באווירה, צריך לומר את זה, אנחנו חיים באווירה שהיא, אנחנו כולנו חשופים לאתרי האינטרנט, גם האתרים, בוא נאמר ככה, גם האתרים הקשרים. אתה רואה חדשות, אתה קורא חדשות, פתאום יש כל מיני, אתה נחשף לכל מיני תכנים שהם יוצרים לך איזושהי תודעה. מה היחס לקדושה, מה היחס לשבת, מה היחס למיניות, מה היחס לממון. אנחנו כל הזמן מוצפים בהמון המון המון ספקנות, בהמון המון ציניות, בהמון המון רדידות, ואנחנו נפגשים עם כל מיני דעות מאוד ארסיות, והחשיפה הזאת יוצרת אצלנו עמוק עמוק בנפש או עמוק עמוק במוח איזה מין מחשבה כזאת שאולי הדרך הזאת, הדיבורים האלה על קדושה ועל טהרה ועל יראת שמיים, אנחנו לא באמת מסוגלים לנצח בקרב הזה. קדושה וטהרה ויראת שמיים, להתחבר לצניעות ולטהרה, זה בלתי אפשרי, כמעט בלתי אפשרי. ואנחנו גם, עוד אחת מהבעיות שאנחנו מתמודדים איתה, זאת שאלה מאוד מאוד קשה, בעיה מאוד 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 קשה, אנחנו כל הזמן בקשר, כביכול אנחנו כל הזמן בקשר, כל הזמן אנחנו מקבלים, יש לנו וואטסאפ מזה, וואטסאפ מזה, ומסרון מפה, מסרון משם, ומעלים איזה סרטון מצחיק, מעלים איזה בדיחה פה, ואתה כל הזמן אתה רוצה להיות מחובר, הרצון להיות מחובר כל הזמן לא מאפשר למהלך של עומק להיווצר בתוך הנשמה פנימה. אפילו כשמגיע השבת אנחנו פתאום מוצפים באלונים שלא מאפשרים לנו. אתה נכנס לבית כנסת וישר יש לך לדעת מה קורה, מה כתוב פה, מה כתוב שם, מה החדשות בברנג'ה, מה קורה בביצה, מי אמר על מי, מה זה. וגם החול נכנס לתוך קדושת השבת. אנחנו בעצם נמצאים באיזה מין, הייתי אומר כמשל, זה כאילו אדם שהוא כל הזמן מהלך ויורד עליו גשם, שערות, שערה, רוחות, הוא לא מסוגל לייצר מהלך עומק, כי הוא כל הזמן נמצא במותקף בכל מיני מסרונים, בכל מיני גירויים, בכל מיני דברים שמסיחים את הדעת. יש המון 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 הסחות הדעת, וקשה לו לנטוע את עצמו ולייצר מהלך של קדושה. ואני רוצה לדבר על כמה עצות מעשיות של איך אנחנו, להזכיר לנו יותר נכון, להזכיר לנו דברים, להזכיר לנו כמה עצות מעשיות בנושאים האלה של צניעות וטהרה. כי הרב צבי יהודה כבר כותב בשיחות שלו לפרשת השבוע שאנחנו גם חלק מהאווירה שאנחנו חיים בתוכה. כן, זה לא נעים לומר את זה, אבל אנחנו אומרים את זה ואנחנו מתמודדים עם זה. יש בעולם אווירה של זנות. יש בעולם אווירה של גם בדיבור וגם במעשים וגם בכלל כל התשדורת היא זולה.
האווירה בעולם היא משפיעה, אנחנו חיים בתוך עולם, והתקשורת עושה את העולם לכפר גלובלי קטן, כולם יודעים על הכל, חדשות מגיעות תוך דקה, תוך שניות, אתה יודע מה קורה מעבר לים, וכל האווירה הזאת היא שוחקת את החוסן שבנפש. ואנחנו צריכים להזכיר לעצמנו כל יום, כל אדם צריך ללמוד כל יום מסילת ישרים, ללמוד נקיות, מידות הנקיות, גם בגזל, גם בעריות. אור החיים הקדוש בפרשה נותן לנו שלוש עצות. העצה הראשונה היא שמירת המחשבה. חז"ל לימדו אותנו על הפסוק ונשמרת מכל דבר רע, צריך להישמר מכל דיבור רע ומכל מחשבה רעה. המאבק על המחשבה, טהרת המחשבה. לא לתת למחשבות ולערעורים להשתלט על הלב. זה תלוי בנו. הערעורים עולים, זה דבר טבעי. אבל השאלה מה אתה עושה איתם, האם אתה מפתח אותם או האם אתה נלחם בהם. זה לאו דווקא בערעורי עבירה. היום התרבות אומרת, מה שאתה חושב, מה שאתה מרגיש, תזרום עם עצמך. לפעמים זה לא נכון. משתלטת עליך פעם עצבות, אתה אומר כמה אתה מסכן, אתה מפתח את זה עם הדמיון שלך, אתה מביא להקת מקוננות שמספידות אותך ושרות לך שירי דיכאון. לא. גם על המחשבה האדם צריך לשלוט. האדם צריך להיות במצב של מוח ששולט על הלב. מוח שיוצר בריאות כזאת של התמודדות. אנחנו נמצאים במלחמה, במאבק בין הטוב לבין הרע. אז הדבר הראשון זה שמירת המחשבה. הדבר השני זה שמירת העיניים. שמירת העיניים. העיניים הן המתווכות בינינו לבין העולם. העיניים והשמיעה. מה אני שומע ומה אני רואה, זה התיווך בין העולם החיצוני לבין מה שקורה אצלי בנפש פנימה. והרב כבר כותב באורות ובספר התניא, הדברים מפורסמים, שיש בנו נפש טמאה ויש בנו נפש טהורה. כשאנחנו מכניסים פנימה הזנה של רעיונות, של תכנים, או דברים שאנחנו רואים שהם לא טהורים, זה מזין את הנפש הטמאה וזה מעורר בנו יצריות גסה. מאידך, דיבורים של קדושה, מחשבות של קדושה, כשאנחנו מזינים את העולם הפנימי שלנו, מתעורר הצד הקדוש. ולכן, אנחנו צריכים להיות עוצם עיניו מראות ברע. מי שעוצם עיניו מראות ברע, מלך ביופיו תחזנה עיניו. חז"ל אומרים שמי ששומר על העיניים, זוכה להשראת שכינה. הכוח שלנו לבחור מה אנחנו רוצים לראות. והדבר השלישי, אמרנו שמירת המחשבה, הדבר השני שמירת העיניים, והדבר השלישי ההתעצמות הקבועה בתורה, העסק בתורה. כשאדם מלא, כשהבור הוא ריק, אז הבור ריק, אין בו מים, אבל נחשים והקרבים יש בו. אבל כשהבור מלא תורה, כשהבור מלא יראת שמיים, וכשאנחנו מבינים שיש לנו אחריות לאומית, אחריות של דורות, להיות המשך של אברהם אבינו, להיות המשך של יוסף הצדיק, כי אנחנו הולכים לבנות מקדש, אז שמירת המחשבה, שמירת העיניים וההתעצמות בתורה מתוך החיבור אל הכלל, היא יוצרת השראת שכינה. ישלח עזרך מקודש, מקידוש מעשים שיש בידך ומציון ומציון יסדקה, מציון מעשים שיש בך. ככל שאנחנו מתרוממים, ככל שאנחנו פועלים יותר פעולות של קודש מצד אחד, ומצד שני אנחנו סור מרע,
אנחנו חוזרים על דברי המסילת ישרים. יש פה מסילת ישרים? בואו נקרא ביחד שנתעצם בדברים האלה, בזהירות, במידת הנקיות, ממה צריך להיזהר בנושא עריות. והנה, מי שירצה לנקות לגמרי מזה החטא, גם לא תצטרך מלאכה לא מועטת, כי אין בכלל האיסור גופו של מעשה בלבד, אלא כל הקרב אליו, ומקרא מלאו לא תקרבו לגלות ערווה. צילמתי לכם את הרמב״ם שאומר שזה איסור דאורייתא. ואמרו חכמנו זיכרונם לברכה, אמר הקדוש ברוך הוא, לא תאמר ואסור לי להשתמש באישה, הרי אני תופסה ואין לי אבון, הרי אני מגפפה ואין לי אבון, או שאני נושקה ואין לי אבון. אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שאם נדר נזיר שלא לשתות יין, אסור לאכול ענבים לחים ויבשים ומשרת ענבים וכל היוצא מגפן היין, אף אישה שאינה שלך אסור לגע בכל עיקר, וכל מי שנוגע באישה שאינה שלו מביא מיטה לעצמו. ואז הוא מפרט בהמשך, במעשה, איסור נגיעה, החיבוק, בראייה, אמרו זיכרונם לברכה, יד ליד לא ינקה רע, כל המרצה מעות מידו לידה כדי להסתכל בה לא ינקה מדינה של גיהנום. בעניין הדיבור עם האישה, כל המרבה שיחה עם האישה גורם רעה לעצמו, בשמיעה, הכל באישה ערווה. עוד בניין זנות הפה והאוזן, דיינו הדיבור בדברי הזנות, או השמיעה לדברים האלה, כבר צבחו ככרוכה ואמרו, ולא יראה בך ערוות דבר, ערוות דיבור זה ניבול פה. ואמרו בן אבון נבלות פה, צרות מתחדשות ובחורי שונאים של ישראל מיתים. אפילו שמיעה רעה. עכשיו תראו מה הוא אומר, אני מקול בדילוגים, אבל צריך ללקוא את זה כל יום, לפני שאתה יוצא הביתה, לפני שאתה יוצא לעבודה, כשתהיו בעבודה, גם כשמי שיוצא מהישיבה והוא הולך לצבא, מי שהולך לעולם של עשייה, צריך כל יום לקרוא את המסילת ישרים, כל יום לחזור על זה, אני צריך להיות צדיק, כל יום, זה לא נגמר, זה מאבק תמידי. ואם לחשיכה אדם לומר, שמה שאמרו על ניבול פה אינו אלא כדי לאיים ולהרחיק אדם מן העבירה, סך הכל דיבורים, דיברתי דברים לא צנועים. ומי שדמו רותח הדברים אמורים, שמדי דברו בא לידי תאווה, אבל מי שאמרו דרך שחוק באלמה, לב מילתא ובין לחוש עליו, אף אתה אמור לו עד כאן דברי היצר הרע. כי מקרא מלא שהביאו זיכרונם לברכה לראייתם, על כן בחוריו לא ישמח השם, כי כולו חנף ומרע וכל פה דובר נבלה. זאת אומרת, גדולי ישראל, הם היו במאבק. מסילת ישרים מלמד אותנו איך חז"ל התמודדו לשמור על אוזן נקייה ועל עיניים נקיות ועל דיבור נקי. אני אומר כמשל, זה כמו שאנחנו צריכים כל הזמן לשמור על היגיינה בגוף. אם אתה לא שוטף ידיים, אתה נוגע בחיידקים, אתה אוכל, אתה מכניס זיהומים לתוך הגוף שלך. גם בעולם הרוחני אנחנו צריכים, כדי שנוכל להיות בריאים, יש לנו הרבה סורמרה. הסורמרה זה היגיינה הרוחנית. מצד שני, אנחנו צריכים לדעת שכשאנחנו נכנסים למאבק הזה, מי שמתאמץ, מי שמתעצם, מי שלא מוותר, יש לו סייעתא דשמיא. אני השם אלוקיכם, אומר אור החיים הקדוש. אולי אדם יאמר, אני ראיתי, או אני הייתי במצרים, אני הולך להיכנס לארץ כנען, יש שם אווירה, איך אני אתגבר? אני השם אלוקיכם. יש כוח בצד האלוקי שבך להתגבר על כל החולשות. מצד אחד אנחנו צריכים לפעול בדרך של סורמרה, מצד שני אנחנו צריכים להגביר את הצד האלוקי שבנו. ובדור שלנו אנחנו צריכים להיות חמושים בגבורה. אנחנו צריכים להיות חמושים באומץ. לא להיות לוזרים. יש היום תרבות של לוזרים, של קשה לי, קצת קשה לי אז אני נשבר, קשה לי לקום,
קשה לי לקחת אחריות, קשה לי להתמודד, קשה לי להתאפק, אני עכשיו צריך מנוחה. אני אומר, זה מין תרבות כזאת של אנשים יוצאים המון המון לנופש, אנשים צריכים לטוס 3-4 פעמים בשנה, והוא חייב לנוח כי הוא עבד מאוד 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 קשה. זה מין תרבות כזאת של תפנוקים, של לוזרים, של אנשים קטנים שמחפשים רק תענוגות. אנשים כאלה זה דרכי מיטה. אתה כבר בקרב הראשון, אתה מרים ידיים. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. מי שרוצה לחיות, מי שרוצה שתופיע בו עוצמה, ואין עוצמה אלא קדושה, והקדושה הזאת היא מופיעה מתוך החיבור לכלל, כדי להתחבר לכלל ישראל, כדי להתחבר אל השם, אתה צריך להיות מלא בעוצמה, בעבודה קשה, בהתמודדות. אנחנו לא מפחדים להתמודד. אומר לך בתרבות, עזוב, אתה חלש, אתה תוותר לעצמך, מה בא לך וזה, ותראה מסביב, וכל האווירה מסביב, מה שדיברנו לפני כן, אז מה? לא. קדושים תהיו. אתה רוצה להיות קדוש. אני השם אלוקיכם, אלה המצוות אשר עשה אותם האדם וחי בהם. ככל שאנחנו יותר מתאמצים, אומר השפת אמת, איך אדם מגיע לדבקות בתורה? רק אם הוא ממית עצמו עליה. אתה מצד אחד ממית את עצמך, אתה דוחה את הסיפוקים, אתה שם לעצמך הרבה גבולות, אבל זה מה שמחיה אותך. כשאתה עושה את המצוות האלה, אתה זוכה לחיים אלוקיים. והמאבק שלנו בדור הזה הוא להופיע את החיים האלוקיים האלה. וככל שאנחנו מתקרבים לירושלים, וככל שארץ ישראל נבנית, וככל שהמהלך של הקדושה מופיע בעולם, כנגד זה מתגברת הטומאה. קדושים תהיו. המצווה נאמרת בהקהל. הנה אנחנו באים לארץ ישראל, מתחילה החברה, קדושה מתחילה להופיע בעולם. באמצע פרשת קדושים, פרשת עריות. באמצע יום הכיפורים, באחרי מות, שפותחים ביום הכיפורים, עוברים לפרשת עריות. גם כך בהלכה. כשמגיע יום הכיפורים, אנחנו עסוקים בפרשת עריות. עכשיו, ביום כיפור, להתעסק בפרשת עריות? מה זה הדבר הזה? אנחנו עכשיו מלאכים, אנחנו כותפים מלאכים. דווקא בזמנים הללו, שמתגברת הנשמה, דווקא בזמנים הללו שמופיעה הקדושה, הטומאה גם היא מתגברת. וגם החזרה שלנו לארץ ישראל, אנחנו מתחילים לקום לתחייה, התנערים מאפר קומי, כבשנו את ירושלים, אנחנו גם פתאום נחשפים להמון המון המון ספקות, המון המון קשיים. היינו בטוחים שאחרי שנגיע לירושלים, הכל יהיה בסדר. ככל שמתגברת הקדושה, כנגדה מתעצמים גם כוחות הטומאה, גם הכוחות החלשים. אם אדם לא מכיר את המבנה הזה של העולם, אז הוא מתייאש, הוא הולך הצידה, הוא מפחד. להפך, אם אתה מרגיש שיש התגברות של חולשות, זה סימן שאור גדול עומד. אם יש ענן, אם מגיעים עננים, יש עננות, השמיים נשים כדורים, זה סימן שגשם הולך להופיע. אל תפחד מהעננים. תתכונן לקלוט את הגשם. זה המהלך של הקדושה. בדור שלנו יש עוצמות של קדושה שמחכות לנו. וכדי לחשוף אותם אנחנו צריכים לשמור על העיניים, לשמור על המחשבות, סור מרע, ללמוד מסילת ישרים, מצד שני להיות בחבורה של קודש, להתחבר, לקחת אחריות ציבורית. השפת אמת אומר מה שאומר שם, ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. לכן הכוונות שלנו, לפני כל מצווה אני מתחבר לכלל ישראל, כי משם מופיעה הקדושה, ואני הופך להיות אדם כללי, ציבורי. החיבור של שתי הכוחות האלה מופיע בנו קדושה, והופעת הקדושה הזאת היא החיים. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. ככל שהחיות הזאת מופיעה יותר,
אנחנו מתקרבים יותר לבית המקדש, כי הקודש והחיים הם דבר אחד. קדושים תהיו, אומר הרב צבי יהודה, להיות אדם קדוש זה להיות אדם מלא חיים. ככל שאתה יותר קדוש, אתה יותר חי. וכנגד זה, יש את התחבולות של היצר הרע, שהוא בא ואומר לך, מה קדוש, מסכן, קדוש, מה אתה מגביל את עצמך, מה אתה... כמשל, הוא אומר לך, בוא, אתה, יש לך פרופיל 97, אתה מסוגל להיות ב... ואז בא אחד, עומד לידך אחד, הוא רואה אותך בדרך ל... נגיד, התגייסת לצנחנים, רואה אותך בדרך לבח, הוא צוחק עליך, אומר לך, אתה תוכן, אתה עושה שלוש שבתות בסוגר, שבת אחת הביתה, אני עושה 11-4, 11 ימים בבית, 4 ימים בבסיס. אתה פרייר, אבל הוא חלש. אתה מתמודד, אתה סוחט את עצמך, ואתה מגלה חיים, אתה מגלה כמה כוח יש לך, וכמה רצון יש לך, וכמה אומץ יש לך. כנגד זה יש את המאבק בין מה שנקרא החיים היפים, חיי המשי, מול החיים האתגריים. איפה מופיעים החיים? ככל שיש יותר מאמץ, ככל שיש יותר מסירות נפש. כמו הזוהר כותב באיזשהו מקום, שכשאדם יושב בבית המדרש, פתאום מתגנבת אליו מחשבה, ככה הזוהר אומר, של הסיטרא אחרא, שאומרת לו, מה אתה יושב בבית מדרש, לומד תורה, יש בחוץ בריאות נאות, יש בחוץ הנאות, יש בחוץ כל מיני זה, תשמע שם, יש מסיבה פה, מסיבה שם. מה אתה, דווקא כשאדם יושב בבית המדרש, דווקא אז מתגברים בו המחשבות הללו. אם זה מתגבר בך, זה סימן שאתה ניצב על פתח הקדושה. ועכשיו, תזכור, אני השם אלוקיכם. כנען, נקראה כנען, על שם הקנייה לחומריות. וכותב הרב, אנחנו יכולים להפוך אותה להיות כנען, על שם הקנייה לקודש. ועל זה המאבק. אנחנו נמצאים היום במלחמת תרבות, אנחנו רואים את זה כבר המון פעמים. ואנחנו נמצאים, ככל שהקדושה מתגברת, יש מלחמה אדירה שהיא גם מבררת על הקדושה. מה זה להיות ישראלי? מה זה להיות יהודי בארץ הקודש? מה זה להיות אדם נאור? האם להיות אדם נאור זה להיות אדם שחי את כל המסואבות של התרבות באירופה? או אדם נאור אולי זה אדם שקשור למשה רבנו? יש משהו יותר נאור ממשה רבנו? יש משהו יותר נאור מאור החיים הקדוש? יש משהו יותר נאור מירושלים? אורות של עולם? אנחנו רוצים להיות קשורים אל האור, והאור הזה הוא לפי המאמץ שלנו. זה צריך לפתח גבורה. זה צריך לפתח אנשים עם אומץ, אומץ לב. אומץ לב זה לא רק בשדה הקרב. אומץ לב מתחיל ביום יום, בהתמסרות שלנו להיות אנשים נקיים, להיות אנשים טהורים, להיות אנשים שמשתמשים בחושים שלהם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חושים, את חוש המישוש ואת חוש הראייה ואת חוש השמיעה, להשתמש בהם, להיות קשרים לנשמה, להביא מהעולם את היופי ואת הטוב ואת האלוקי, ולהזרים אל העולם את היופי ואת הטוב ואת האלוקי שקיים בנו. זה כולם מבינים. הראיה שזה כולם מסכימים, שלהיות טוב זה טוב ושהקודש הוא עיקרי, כי בדרך כלל כשאתה מגיע להספד של מישהו, נכון, מגיעים לבית קברות, אדם מת, מה מספידים אותו? כמה חסד הוא עשה, כמה הוא למד, כמה הוא היה אדם טוב. אף אחד לא אומר, כמה הוא בילה, כמה הוא היה בקופיקס, המנוח, כמה הוא בילה בקופיקס. עמיד הוא היה מגיע ראשון ויוצא אחרון. היה לו את, איך זה נקרא המשחק הזה? את הספינר. הוא היה מספר אחד בספינר. אף אחד לא אומר את זה. למה? כי מבינים שזה... ברגע האמת כולם יודעים. גם בלעם אמר, תמות נפשי מות ישרים. כן, כשמגיעים למיטה, אני רוצה להיות כמו אברהם אבינו. כן, אנחנו רוצים לחיות חיי ישרים. אלה המצוות אשר עשה אותם האדם וחי בהם. אנחנו רוצים להיות מלאי חיים,
ואנחנו יודעים שלהיות מלא חיים זה להיות מלא בקודש. אבל התהליך הזה של להיות מלא חיים ולהיות מלא בקודש, הוא בא על ידי הגבורה הזאת של התעצמות, של שמירת העיניים, שמירת הלשון, הזהירות בממון חברו, כל המהלך הזה. זה קשה להיות יהודי, זה קשה להיות ישראלי, אבל זה להיות אלוקי. וככל שאתה יותר אלוקי, אתה יותר חי. טוב, דיברתי מליבי, הדברים אולי לא מספיק מסודרים ולא ברורים, אבל את העיקר הבנתם.